עוד חולצה מסיימת את שירותה הטוב אצלי. קרועה מאוד כבר, חורים, לכלוכים, ואז ממש לפני שאני הולך לזרוק אותה, כי היא כבר לא באיכות ליד שנייה, החלטתי לבדוק מה זה המבנה הזה, שכל הזמן חשבתי שהוא תחנת אוטובוס, אולי משהו מזכיר קצת את תחנה ביבנה. ואז צילמתי ובדקתי בגוגל לנס, והתברר שזה באמת, שזה בכלל דרייב-אין, כתוב למעלה מלס דרייב-אין, באמת בלוס אנג'לס, כנראה שמתקיים עד היום בצורה כזאת או אחרת, ואפילו מופיע באיזשהו סרט, שכחתי את שמו, אולי הצגת הקולנוע האחרונה, אולי אמריקן גרפיטי. זהו, אז אני אומר לה שלום. כמה שנים אתם שואלים? לא הרבה, רק 11 שנה. מה אפשר לעשות? הייתה טובה. ביי ביי חולצה.